found as a Palestinian holding a weapon, we shoot and kill. Right? And you can go and seek through our testimonies throughout different times and different years. It wasn't only someone holding a weapon. Sometimes it was enough for someone in a balcony to hold the binoculars or cell phones or just standing on a roof. People went into the houses and looked for things to steal. This was a very poor village. At one point, guys were saying, what a bummer. There's nothing here to steal. Someone else. I took some markers, just started to text this. אין כזה דבר אזרחי מבחינתנו. מבחינתנו, אנחנו מזהים מישהו, אנחנו פשוט יורים בו. אז החייל אומר לו, אבל זה ילד. אני רואה שזה ילד. למה שאני ארוג אותו? אז הוא אומר לו, לא, יש לך אישור ממני, בפקודה תהרוג אותו, הוא זרק בפקודה. עם כאלה שחטפו מכות. לאלימות, אדרבה, תתפרעי. ראיתי אותי רודף אחרי אנשים, ראיתי אותי מכוון נשק על ילדה בת 3. אותי ואת חברים שלי עוזקים אנשים, כופתים אנשים, בודקים אנשים, מעכבים אנשים, חוקרים אנשים, עוצרים אנשים. שברוב המקרים על כלום, על שטויות. היינו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, מה שמתחשק לנו. לשבור להם את הרוח, לשבור אותם. לשבור אותם זה אומר שיחכו, ושיהיה להם בד על העיניים, ושתייחסו להם לא יפה, ושיכתבו מוות לערבים על השכפ"ץ. ואני הפכתי למפלצת שאני לא יכולה להסתכל על עצמי בעיניים. למשל, כל מיני סיפורים כאלה שהתחלה הייתי קצת בהלם, ואחרי זה אני חושבת מהר מאוד התרגלתי. קשה לאבד אותו מבחינה רגשית. זה משהו שקשה מאוד לדבר עליו. תשמע, כמה אתה יכול להרגיש רע עם עצמך כשאתה צריך מחר לעשות אותו דבר? אז כאילו, אתה צריך... הייתי חייב לייצר איזשהו מנגנון להחליק את הדברים האלה. הדחקתי את המקרה הזה לגמרי. ממש הדחקתי עכשיו, עולה צו מחדש. האלה דפקו מכות לפלסטינים בשטחים. אני לא גאה בזה, אבל אני גם לא אתן לכם להסתיר את המציאות. אני הייתי פה, אני עשיתי את זה, א', ב', ג', ד', בואי תראי, זה מה שעשיתי. תמודדים עם זה, כי עשיתי את זה תחת השם שלך. הלכתי בשביל להגן עליכם, נכון? אז עכשיו אתם לא רוצים לשמוע מה שיש לי להגיד, מה שעשיתי שם? לא יכול להיות שתמשיכו לשבת כאילו שום דבר, בלי לדעת מה אנשים עושים בשביל שתוכלו לשבת בסבבה שלכם. וזה שבר לי את כל תפיסת העולם שלי. זאת אומרת, ממקום שהייתי בטוח שאנחנו כאילו העשייה הנרדפת, המסכנים שהורגים בהם. ראיתי מציאות שהייתה רוב הזמן להפך, זאת אומרת... שבעוד 50 שנה אנשים יקראו את ספרי ההיסטוריה, ויסתכלו על מה שאני עושה היום, ויגידו לעצמם, על הם היו נבלות. אבל כיום אני מבין שהמעשים שעשינו לא עזרו לשמור על הביטחון של האנשים היקרים לי. ואפילו להפך, אולי רק העצימו את הסכסוך ואת הפגיעה ההדדית. של כל מי שנשלח לשטח, וכל מי שמקבל ביד שלו כוח כזה, ללא גבולות, זה היצורים שאנחנו הופכים להיות.